ישראל במלחמה, מלחמה שנכפתה עלינו על ידי חמאס אייסיס ב-7 באוקטובר. ואתם הגעתם לערוץ הרגוע של תל אביב, ערוץ שאני כתושב תל אביב הקמתי כיומן מצולם על רקע מלחמה בדרום ונכון להיום התחממות בצפון. עברו מעל שבועיים מפתיחת המלחמה בתל אביב ואולי עוד כמה אזורים בארץ, מנסים לחזור לשגרת חיים רגילה על רקע המלחמה כמובן, וזה ממש לא פשוט. בכל מקרה ביום ראשון העירייה פתחה את מוסדות החינוך, לפחות את אלה בהם יש מרחבים מוגנים, ונתנה אישור לחזור לאתרי בנייה, ובאמת אנחנו מזהים תנועה באתרי בנייה, והם מתחילים כבר לייצר את הרעש הרגיל שממנו סובלים באזורים רבים בתל אביב, בגלל הבנייה המורחבת שמתקיימת בעיר הזאת. גם מספר טילים שמשוגרים מעזה על ידי חמאס אייסיס וארגונים אחרים לכיוון תל אביב וגוש דן פחת בצורה משמעותית, לפעמים פעם ביום, לפעמים פעם ביומיים, והחזרה לשגרה היא הרבה גם בזכות של כיפת ברזל שלא רק מיירטת את הטילים, אלא גם נותנת לנו הבחנה טובה לגבי הפגיעה התיאורטית של הטיל. וכך יוצא שתושב שנמצא בצפון העיר יכול לצפות על היירוטים בדרום העיר ולהפך. אז ראיתם את ההבזיקים, ולוקח במקרה של תמונה הזאת כ-49 שניות עד הבום הראשון, וכך אתם יכולים לעשות חישוב פשוט לגבי המרחק בין היירוט למיקום המצלמה. ומי שמתקשה לבצע את החישוב, אז בלי להתבייש תשאירו תגובה או הערה לסרטון זה, ואני אשמח מאוד לספק את החישוב. ובינתיים נמתין לבום הראשון והבומים הנוספים בתמונה הזאת. שמעתם, נהניתם, ועכשיו תחשבו שמה ששמעתם זה מה שנקלט במצלמה של הטלפון נייד, שהנמיך בצורה משמעותית את עוצמת הפיצוץ. ועכשיו תחשבו על תושבי העוטף שלמשך עשרות שנים חיים באווירה הזאת, כשטילים מתפוצצים מעל הראש שלהם ולעיתים גם פוגעים בבניינים ומסביב והורגים אנשים, אז לכל הפחות שיפסיקו להטיף לנו מוסר. אבל אנחנו התכנסנו כאן כדי לדבר על חזרה לנורמליות, ולצורך כך נציץ בעוד הבחנה אחת לפני שנמשיך. כך נראו המדפים של ירקות ופירות בסופר השכונתי שלנו, בימים הראשונים מתחילת המלחמה. כנראה שאנשים העמיסו ואגרו כאילו אין מחר. אבל כבר אחרי שבוע, ובוודאי אחרי שבועיים, המדפים חזרו למצב הרגיל שלהם, אין חוסר לא בפירות ולא בירקות, לפחות בסופר השכונתי שלנו. גם במחלקת הבשר המצב לא היה משהו. אבל המצב הלך והשתפר משבוע לשבוע, והיום כעבור שבועיים, כמובן אין שום בעיה, לא במחלקת העופות. וגם הכל בסדר, ככל שאני מבין, גם במחלקת הבשר. מכאן אתן לכם כמה דקות של שקט ושלווה, בלי הדיבורים שלי. פשוט תהנו מהתמונות של תל אביב סתווית
כאילו אין מלחמה. כמובן, הכל נזיל במדינה שלנו, ומה שנראה לי כניסיון של חזרה לשגרה בתקופת המלחמה, יכול להשתנות ברגע אחד, או תוך מספר ימים, ומה שאנחנו רואים היום יכול להיראות אחרת לגמרי בעוד מספר ימים, כשיש לנו איומים מהצפון, מהדרום, ובוודאי לקראת כניסה קרקעית לעזה, אם וכאשר תקרה. אבל זה מה יש, ואני נותן תמונת מצב נכון לעכשיו, ואם אהבתם את מה שראיתם, אשמח מאוד אם תכבדו אותי בלייק. אני גם אשמח מאוד אם תירשמו לערוץ זה, מה שיעודד אותי להמשיך בעשייה שהתחלתי. וכמובן, אם יש לכם הערות, תרגישו חופשי להעלות כל נושא, ואני מבטיח להגיב על כל הערה והערה. ומכאן, מתל אביב, ניפרד עם דש חמה לחיילינו לאורך הגבולות. שמרו על עצמכם וחזרו בשלום. ולכולנו, יום טוב, וניפגש בסרטון הבא. Israel didn't start this war, Israel will finish it. Israel will win this war because we have no other option. Israel will win this war, and when Israel wins, the entire civilized world wins. Stand with Israel.